j'ai tout de suite été convaincu de son petit, grand, qualifions-le comme on veut, mais de son génie particulier. We're going to talk to Lilian Atlan. Lilian is a most amazing writer and thinker, and she seems to be an international woman of letters. I just wanted to tell the story of musicians in Czechoslovakia, and through them what happened to Jews and non-Jewish were detained in this city, and after that they were killed in Auschwitz. Liliane déjà avait été touchée par les déportés, et c'est là qu'elle me posait des questions sur ce qu'avait été mon aventure personnelle. ואני רציתי לשמוע, אז טיילנו, והוא סיפר לי ואני שמעתי, ואחר כך אני לאט לאט הפסקתי לאכול, זה לא הייתה החלטה, זה בא. באיזה גיל היית אז? 14, 15, משהו כזה, זה התחיל לאט לאט. זה מה שהיום קוראים אנורקסיה. בדיוק. Et en effet, on voit bien que dans son œuvre, cette histoire de la Shoah a été sa grande aventure de sa vie. ואתה נכנס לתוך עולם שזה לא דמיון, אלא זה עולם שבטח ישנו אצל כל אדם, אבל זה לא תמיד קורה שזה פורץ החוצה. אצל ליליאן זה פרץ החוצה, ובי זה פגע מאוד עמוק, ונתן לי את ההזדמנות לגעת בדברים שתמיד רציתי. Personnellement, je l'ai connu en allant à Aubervilliers. Voir M. Fugue dans la mise en scène de Roland Monod. Et j'ai été absolument submergé. Et quelque temps après, dans mon émission qui s'appelait Le nouveau répertoire dramatique de France Culture, j'ai décidé de programmer Monsieur Fugue ou le Val de Terre. Et donc, je me souviens des enregistrements, c'est-à-dire de temps en temps, l'enregistrement s'arrêtait parce que les techniciens pleuraient. אני לא חושב ששואה הראו בצורה כזאת. אני לא חושב שעשו משהו כזה. תמיד נשב ממנה המון סימפתיה. היא אהבה אותנו מאוד, השחקנים. ויוסלה אוהב מאוד אננס. הוא כל הזמן חולם על אננס. שיהיה לו אננס אחד שלם והוא יאכל אותו. להצגת הבכורה. היא הביאה לי אננס. בלי ספק זו הייתה חוויה מכוננת בחיי. זה בעיניי אחד התפקידים החשובים שעשיתי בחיים. הוא נשאר בתוכי. עד היום אני משתמש בג'סטות מסוימות בעבודה עם השחקנים. אוהבים? צוחקים? לא אוהבים ולא צוחקים. המחזה הוא מזמין אותך לשחק והוא מזמין אותך להשתעשע עם דברים שהם לא משעשעים. מר סליק מייצר משחק, הוא מבקש מהם, הוא מתחנן אליהם, הוא רוצה לשחק איתם בדמיון. אבל הילדים כאילו בגלל שהם כל כך מבוגרים כבר, היה להם מאוד קשה להיכנס למשחק הזה, אין להם ילדות. וזה כל הזמן מה שניצולים אומרים, לקחו לנו את הילדות. גם הסיבה של ליליאן כתבה את זה,
וממה שקראתי זה היה חלק מהתמודדות. Les musiciens et les émigrants, ou la quête désespérée d'hommes et de femmes qui tentent de retrouver, enfouis sous l'histoire, leur histoire, celle des génocides, la musique qui les rendrait vivants. Une femme est venue témoigner. Un samedi après-midi, pendant la guerre, on était venu l'arrêter avec toute sa communauté. Elle a mis sa plus belle robe à sa petite fille, et sa petite fille lui a dit, « Maman, pourquoi me mets-tu cette robe? Tu sais bien que nous allons mourir. » Le rêve de Dieu qui prenait l'eau. Le rêve de Dieu qui prenait l'eau s'est perdu. Mais c'est-à-dire qu'elle avait, pour être clair, une conception poétique du théâtre. Voilà. Et en somme, s'il y a poésie, il y a théâtre. Et parce qu'elle avait cette espèce d'obstination dans son rêve, enfin dans ce qu'elle voulait accomplir, ça reposait sur une foi, je dirais. Que c'était une femme extraordinaire, une telle fulgurance d'intuition dans les choses. היא אישה מחייבת. היא נוגעת רק בחומרים אצילים.